כפי שהבטחתי לכם בראשיתה של התוכנית, נמצאת איתנו באולפן, רואת החשבון, כוכב אבשלום כהנא, ונדבר איתה על כמה דברים מעניינים. צהריים טובים לך. צהריים טובים. הכלל הוא שנותנים את זה החל מהיום שבו ביטוח לאומי הכריז על הזכאות לקצבת ילד נכה. נכון. וזה כמובן לא ביום שבו נולד הילד, לפעמים זה בגיל 2, 3, 5, מתי שההורים פנו, אבל את לא הסכמת עם הדבר הזה. בדיוק, העניין הוא שזה לא הכלל, זה פשוט הנוהג, מה שנקרא. זאת אומרת, זה מה שככה רוב ההורים מכירים ויודעים, וכאשר באמת צוללים לחוקים ולתקנות, אז באמת מגלים שרשות המיסים באמת מגלה רגישות והבנה, והיא אכן מכירה בילדים עם עיכוב שכלי התפתחותי משנת הלידה או השנה האחרונה שטרם התיישנה, נכון לעכשיו זה 2015, או באמת אם היה איזשהו אירוע נסיבתי, תאונה וכולי, אז ממועד האירוע ולא ממועד ההכרה בביטוח הלאומי. חשוב גם להגיד בהקשר הזה שיש ילדים שהם בני 6, 7 ו-14, זאת אומרת יש ילדים שהם באמת מאובחנים בגילאים מאוד מאוחרים, כי הם היו ילדים מבלבלים, כי שוב המסע הזה של הורות לילדים מיוחדים זה מסע שהוא מאוד מאוד מאתגר, והקושי שבלהכיר ולהפנים את הסיטואציה ולבוא ולדרוש את הזכויות, זה מסע שהוא לא פשוט, ויש הורים שבאמת ככה לוקח להם קצת יותר זמן. אוקיי, כלומר מה שאת עושה היום, מה שעשית לעצמך, נכון. אבל אחר כך החלטת לעשות את זה גם כעזרה להורים אחרים, זה לבוא ולהגיד, נכון שאתם נותנים את ההטבה הזאת החל מיום מסוים, עליכם לתת אותה גם כמה שנים קודם, ואיך הרשויות מתייחסות אלייך, מה התשובה בדרך כלל? אז זה נורא תלוי בפקיד השומה. יש פקידי שומה שהם ככה באמת עושים את זה לא ביתר קלות, אבל קצת יותר מקלילים בעניין, ויש פקידי שומה שממש זה צריך לעבור ערעורים, וזה עובר גם לנציבות אחר כך. כרגע אנחנו עומדים על 100% הצלחה, זאת אומרת לא נתקלנו במצב שבו לא קיבלנו את נקודות הזיכוי משנת הלידה, או כאמור 2015 כמאוחר, וזה באמת המצב. אוקיי, עכשיו הבנתי שעזבת אמנם את העסק שבו את עבדת, את המשרד רואי החשבון הגדול, ולקחת והקדשת את החיים שלך כדי לעזור להורים אחרים במצבך. נכון. פתחת משרד שמטפל בדיוק בפניות הללו. נכון. אוקיי, עכשיו בנושא הזה, לפעמים אנחנו כבר מכירים את כל סוגי המשפחות. יש את המשפחה הסטנדרטית המקורית, שזוג הורים עם ילדים, אבל יש גם משפחות שבהם ההורים נפרדו, התגרשו, או משפחות אחרות שפשוט יש הורות משותפת כאשר חיים בשני בתים אחרים. מה לגבי נקודות הזיכוי במקרים האלה? אוקיי, אז זאת באמת שאלה מצוינת, כי כאשר שני ההורים מנהלים משק בית משותף, אז באמת רק אחד מההורים זכאי. סביר מאוד להניח שזה שהוא בעל הכנסה גבוהה יותר משיקולים של כדאיות, וכאשר ההורים או פרודים או גרושים או מסיבה זו או אחרת אינם מנהלים משק בית משותף, למעשה שני ההורים זכאים בשתי נקודות הזיכוי האלה. כלומר זאת עוד הטבה של כ10,000 שקלים או אפילו קצת יותר למשפחה לכל שנה, ואנחנו חיים הרבה שנים של הילדים האלה, כלומר מי שלא יודע כאן מפסיד סכומים גדולים, ואת אומרת אני יכולה לקחת אתכם גם אחורנית, מקסימום עד שנת 2015, כלומר 6-7 שנים אחורנית של הטבה. חשוב גם לציין בהקשר הזה שזה באמת עניין גנטי, זאת אומרת במשפחה אחת יכולים להיות גם 2 ו3 ילדים, והזכאות היא בגין כל ילד, כך שהמשמעויות הן באמת יכולות להגיע לתא משפחתי גם באמת למאות אלפי שקלים. וזה מתפספס, זה פשוט מתפספס. אני רוצה להעיר עוד משהו מההיכרות הקטנה שלי איתך. את מנהלת משרד ולקחת את הנושא הזה של לקויות עוד צעד אחד קדימה. בואי תשתפי אותנו בנושא הזה. נכון, אז אני חושבת שזה לא יותר מעוגן, וזו האחריות החברתית שלי להעסיק בעלי מוגבלויות. המשרד שלי כרגע עובדים בו, אני אעשה את זה ככה פוליטיקלי קורקט, אני מעדיפה להעסיק בעלי מוגבלויות, אנחנו אגב בחיפוש אחר העובד השלישי, וגם אני מעדיפה שהוא יהיה בעל מוגבלויות. אני חושבת שמאחר ובאמת יש פה עניינים של באמת להגיש ערעורים ולדרוש את הזכויות, אני חושבת שאף אחד אחר לא יעשה את זה יותר טוב ממי שחווה את זה על בשרו. ובהקשר הזה ליאור, אם אני באמת יכולה ככה לציין שהמוגבלויות נוגעות בכל אחד מאיתנו, בין אם זה קרוב משפחה, בין אם זה מכר, בין אם זה שכן, וזו באמת אחריות שלנו, אחריות חברתית שלנו, לעזור ולשקם ולהכניס למעגל העבודה בעלי מוגבלויות.
ואני יכולה להגיד לך שאני זכיתי, יש לי עובדים מעולים, יש לי עובדים שנותנים ומשקיעים, ולא הייתי היום איפה שאני אילולא הם, ועל זה באמת אני חייבת להם המון תודה רבה. זה הרבה יותר זכות שלי מאשר אז בנית לך עסק עם שני עובדים, שניהם בעלי מוגבלויות, ואתם עוזרים המון לאנשים אחרים שסובלים ממוגבלויות, אתם מחפשים גם בעל מוגבלות שלישי, כדי להעסיק גם אותו. דבר יפה מאוד וחשוב מאוד. אגב הדברים האלה, איך משיגים אותך? איך פונים אלייך במקרה כזה? אז בפייסבוק בהחלט אפשר לחפש כוכב אבשלום רואת חשבון. יש לנו גם קבוצה בפייסבוק שנקראת תשאל רואה חשבון עם הלוגו שלי של כוכב אבשלום. בהחלט מוזמנים ליצור קשר, ואנחנו אגב מכווינים באמת באהבה, וככל והשירות ניתן על ידינו, אז אנחנו גם גובים שכר טרחה בהתאם לשוק. יפה, רואת חשבון כוכב אבשלום, למדנו הרבה. תודה ליאור. ואני מאחל לך הצלחה עם העסק ועם המשפחה שלך. תודה.